sure how we missed it. We're not quite sure how Israel missed it. We know that Egypt had warned the Israelis 3 days prior. אבא סקמה צלצל לראש הממשלה נתניהו והזהיר אותו שמאז תיפתח הרעה בגדול. לפני האירועים. עשרה ימים. שהוא מרואן אשרף שלנו. אשרף מרואן. לא. אשרף מרואן. טוב שהיה לנו, שהיה אשרף מרואן. ממנו יכולנו לדעת הסכמים על מה יגיע, למה מגיע וכדומה. המלאך הוא חתנו של מי שהיה נשיא מצרים עד 1970 נאצר, ואחר כך יועץ קרוב של הנשיא סאדאת, שכיהן באותם ימים. שמו המלא היה אשרף מרואן.